מה קורה אנשים? כאן SY גיימינג, והיום אני בסרטון שלי ראשון על אקסבול. כאן אני מג'נס סתם. אז היום אני עם חבר שלי ישי, תגיד שלום. שלום. חברים וחברות, אני ישי, סתם. אז כן, כמו שאתה רואה, אני קראתי לי קקה של יונה והוא חרא בלבן. אז יאללה, בואו נעשה עולם רגיל. אבל אני זרקתי בעולם רגיל. ובואו נעשה סטארט. אז עדיין זה שבחרתי באבטר הזה כאילו עדיין הלב, כי פעם קראתי לפליצה. סבבה, אז אני מתחיל. אז אתה מתחיל. לא! תמות! לא! תמות! לא! איזה זבל אתה! איזה... אני רק אם תזוז אני אוכל לבעוט בכדור. חכה דקה. לא מאמין, פספסתי. תאכל את הלב. חכה. כתבתי בטעות נון במקום נוב. לא, אם זה לא גול מבטיח אני אפס. לא. אוי, אני לא מאמין. מה זה היה רגע? זה היה פספוס. יש לי קבוצה אלופה. אין לה קמע. הבאתי... מה? כל חיי עם השפלות. השפלות במשחק הזה. קוקו. לא. יש. תאכל את הלב. לא מאמין, עוד פעם פספסתי גול. איזה השפלה. לא. מה? מה זה הזין הזה? חתיכת ביל גייז. לא. הופה. סוף. ישי, בגלל שאתה באקשנטר עשיתי 50 על 50, אז אתה יודע, שומעים אותך כמוני, אז קיינו. כשאתה צורח זה חזק. יאללה, תתחיל. סתם. הופה. נו! לא! וואי, מה זה אי אפשר לשחק במשחק הזה? אחי, נראות זה מעצבן. נו, אם זה יקרה! אם רונלדו יכניס! לא, הוא מחטיא. נו! יופי, נייס! Is that the game? Is the higher lower? אז אתה מתחיל. איזה טמבל. בוא, אני אעשה לך תרגילים, אני. בוא, הנה, לאן אתה הולך, בוא, למי אתה כדור מעצבן? חתיכת אחד, זה מה שאתה. חתיכת סילבר, זה מה שאתה. חתיכת סילבר, זה מה שאתה. היא קבוצה אלפא. אין לה קמע. הבאתי יונה. קוקו. נו. לא. עשיתי הרגע קול של צו עושה פורנו. סתם. לא. מה זה? אחרי כזה, הכדור כזה. לא. איזה חרא אתה. לא, אל תהרוג את אבא. לא. אבא. לא. תאכל את הלב, ביץ'. מה? סיימנו משחק, יאללה. בוא נעשה עכשיו עד 7.
נה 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 שקלט בננה. לא מאמין. לא בא, לא. הכדודודוש קטן עושה קפה. הכדודודו ישי מחרבן אותו יפה. היי. תעשה כפיים. מה זה? חתיכת חרא בלבן. אני אחרבן עליך, אני עונה, אל תדאג, אני עונה, אני אחרבן עליך. אני עונה שעושה חרא. אני עונת החרא. אני עשויה מחרא כולי. נו! נייס, look at my dab, bitch, dab. הסרטון הזה אמור להיות מוקשו. עד שיתגמר המשחק הסרטון הזה יהיה, כאילו. האמת שרציתי לעשות אותו 10 דקות. בגלל אני מנצח אותך מהר, אז כאילו. זה לא נראה לי שזה יהיה רק איזה... לא מאמין! פתיחת חתול נובלה. תזוז אחורה כדי שאני אוכל לבעוט. אני מתכוון תזוז לצד אחר. עוד קצת. עוד קצת. עוד קצת. עוד קצת. עוד קצת. נו כבר. נו, מה עשיתי? לא, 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 לא. Easy goal! Get wrecked! Hey, hey, hey! MLG boy! תמות, חתיכת גוזל, תמות, ותחרבן כמו היונה מחרבנת. אוף, גוזל, תחרבן על השמיים. למה אני נזכר בשירים ישנים מאוד? מה? יואו, די, איזה אפס אני. לפחות את זה הכנסתי. לא. למה? יש! לא! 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 איי איי איי! טוב, בואו נראה. קקה מהלכת, קקה מהלכת, קקה מהלכת מאוד. קקה מהלכת, קקה מהלכת, קקה שהולכת המון. לא! לא! קדימה, הללויה. נו! מה זה היה? לא! לא מאמין! פאקינג 3-3. למה אני משפיל את עצמי? תזוז אחורה כדי שאני אוכל להתחיל. נו, למה זה לא בועט לי? דווקא לשער שלי כן? אחת מקלדת מעצבנת. לא. לא נכון. זה לא קורה לי. למה אני עושה עכשיו קקי? לא נכון, זה לא הזמן לעשות קקי, יונה. לא! חשבתי עכשיו תעשה לי איזה מהפך כזה. שיט, נשאר עוד דקה לסרטון. בגלל שאני חייב בדיוק 10 דקות. אז יש לנו עוד דקה להכניס לך, זה יהיה הגול המכריע. לא! יש! עכשיו נשאר לפחות מדקה שאני אכסח לך את התחת. ואני חרבן עליך כמובן, כי אני עונה מחרבנת. look at my dab! Oh, dab, look at my dab. האם אני אספיק לעשות לך? מה זה היה? פתחתי פה לשטן, באתי להגיד אם אני אעשה לך עוד גול ובסוף אתה כאילו עשית לי? נו! נו! Oh yes, יאי! סמי וואי! סתם. הנה נשאר בדיוק 20 שניות בשביל שאני אכניס את הגול המכריע. קדימה. קדימה. קדימה.
קדימה, אני אומר? אז קדימה! בדיוק ב10 דקות, אז חבר'ה, מקווה שנהנתם מהמשחק. אם תרצו אני אצלם מישהי עוד סרטונים כאלה. מקווה שנהנתם, תנו לייק וסאב ויאללה ביי.